טכנולוגיית מש לפריסה אלחוטית של אינטרנט בבית היא די חדשה בישראל, ומעט מאוד חברות מכניסות את רגליהן לתחום הזה, בעיקר מסיבות בירוקרטיות. בנדה מגנטיק מביאה לישראל את הפתרון של טיפילין שנקרא דקו M5, ואנחנו בדקנו איך זה תורם לנו בחיים. טק צ'ק, פתיח ונתחיל. אז מבלי להיכנס ליותר מדי פרטים טכנולוגיים, רק אסביר בקצרה שהטכנולוגיה שנקראת מש מאפשרת לנו לרשת את הבית באינטרנט אלחוטי, כך שנוכל לקלוט מכל נקודה, וההבדל בין טכנולוגיה זו לבין האופציה של לשים מגברים או רפיטרים, כמו שקוראים להם, זו בעיקר העובדה שהמערכת הזו היא חכמה, מנהלת את עצמה, ועבור המשתמש היא שקופה לחלוטין. הוא פשוט יכול לגלוש וליהנות מקליטה מלאה בכל הבית, מבלי לעבור רשתות או לעשות מאמצים אחרים. חשוב לציין שהמערכות הללו שמגיעות לישראל עוברות סירוס קל בגלל מגבלות של משרד התקשורת, והיחידות המקבילות בחול למעשה עובדות טוב יותר. המערכת של טיפילין כוללת 3 יחידות קצה זהות, שאחת מהן מתחברת אל הראוטר הקיים אצלכם בבית, ואת השתיים האחרות אתם ממקמים לפי הדרישות בבית הספציפי. 3 יחידות כאלו יחסו לכם בקלות בית וגודל של מעל 250 מטרים, ואם התנאים מאפשרים אז לעתים גם יותר. כמובן שניתן לרכוש עוד יחידות אם הבית שלכם גדול יותר. למערכת הזו מתלווה אפליקציה קטנה וחביבה שבתור התחלה עוזרת לכם במהלך ההתקנה של המערכת ומלווה אתכם אחרי כל יחידה ואף שואלת אם אתם רוצים להתקין עוד אחת. מעבר לעזרה בהתקנה, המערכת מנטרת את כל נושא האינטרנט האלחוטי בבית, החל מרשימה של כל המכשירים המחוברים, דרך רשימה של יחידות הקצה, כאשר אפשר לתת שם ייחודי לכל אחת מהן, ועד למערכת שליטה מלאה וכוללת שמאפשרת ניהול של הגלישה בכל יחידה, כולל הגבלה של הגלישה באזורים מסוימים ובמכשירים מסוימים, ותיעדוף שלהם. שזה נהדר וחשוב, ואני אומר את זה בתור הורה לילדים מכורים. בדיקת מהירות מובנית ואפילו אנטיווירוס מובנית. האפליקציה קלה לתפעול ולשליטה. אז מה לגבי מבחן התוצאה? ובכן, הדבר הראשון שבולט ונוח הוא עניין המעבר השקוף מיחידה ליחידה. לא צריך לעשות כלום, לא צריך להתחבר לרשת אחרת, לא צריך להכניס סיסמה אחרת. הכל פתוח, הכל עובד, וזה מוביל אותי לעניין השני. מהירות הגלישה. ראשית, היא מתקרבת מאוד למגבלת הגלישה בחבילה שלכם. ככה שאצלי למשל זו מהירות של עד 100 מגה, וקיבלתי כשאני קרוב לראוטר מהירות שהיא מעל 90, וזה יפה. שנית, אם תבדקו אצלכם בבית, אתם תראו שככל שאתם מתרחקים מהראוטר, מהירות הגלישה יורדת בצורה משמעותית. אז במערכת מש בכלל ובמערכת של טיפילינק, מהירות הגלישה אמנם יורדת כשמתרחקים מכל אחת מהיחידות, אבל בגלל הטכנולוגיה ובגלל העובדה שכל הבית למעשה מרושת, הירידה היא קלה וכמעט בלתי מורגשת. וזה מבחינתי היתרון הגדול של המערכת. כשניסיתי לעבור משליטה של יחידה אחת לשליטה של יחידה אחרת, תוך כדי שאני מנגן סרטון ביוטיוב, ברוב המקרים זה נעשה בצורה טובה וחלקה, אבל במקרים בודדים נתקלתי באיזה באפר קטן, זה לא קריטי, והנגינה התחדשה מיד לאחר מכן. מחיר הערכה עומד על 1,300 שקלים, וזה מחיר לא זול למערכת שרובנו מקבלים או בחינם או בעלות חודשית קטנה מספקיות האינטרנט, אבל א', מדובר כאן על טכנולוגיה אחרת לגמרי, שמעניקה יתרונות גדולים וברורים על מערכות האינטרנט האלחוטי הקיימות. ושנית, במקרה של טיפילינק, מדובר בהשקעה חד פעמית שלטעמי לפחות מוכיחה את עצמה. לסיכום, אהבתי, התקנה קלה ופשוטה, אפליקציה טובה ועשירה, כיסוי אינטרנט מלא ורציף בכל הבית. פחות אהבתי, קיטויים קלים במעבר בין היחידות, והמחיר שהוא לא בשמיים אמנם, אבל משמעותי. טכנולוגיית מש כאן כדי להישאר, ויום יבוא והיא תהיה יעילה בישראל בדיוק כמו שהיא בחול. המערכת של טיפילינק היא אחד הפתרונות היחידים והטובים כיום בארץ כדי לרשת בית שלם כמו שצריך.